שלום לכולם, היום נדבר על נתחים חגיגיים על האש, נתחי סינטה ופילה ואנטריקוט עם העצמות שלהם. סטייקים שאנחנו ממליצים עליהם, הסטייקים עם העצם, זה הסטייקים הללו. הם מגיעים ללקוח, כמובן, לאחר שעברו תהליך של עישון. סטייק כזה לא יוצא ללקוח פחות מ-21 יום של עישון של הבשר. יש לנו כאן נתח של אנטריקוט, מה שנקרא פריים ריב. זה נתח שמין, מאוד עסיסי עם העצם שלו. יש לנו כאן נתח שנקרא סינטה והפילה. אנחנו חותכים ממנו שני סוגי סטייקים. סטייק אחד זה הסטייק שנקרא טיבון. בעצם העצם החתוכה היא בצורה של טי. הנתח השלישי שיש לנו כאן זה נתח סינטה עם העצם, מה שנקרא סטייק ניו יורק. זה בעצם הנתח הזה ללא הפילה. אני בוחר לעשות את הנתח שנקרא פורטראוס, את הסינטה והפילה עם העצם על האש, זה נתח שאני מאוד אוהב. זה שני ניגודים מאוד משמעותיים בין הפילה, שהוא מאוד רך, מאוד עדין, לסינטה שהיא מאוד בשרנית. מה שחשוב, למרוח טיפה שמן זית על הנתח, ונניח אותו על האש. מאוד פשוט. נניח את הנתח על אש חמה, נמרח שמן זית גם מצד שני, קצת פלפל גרוס. נהפוך את הסטייק לעוד מספר דקות. זה הכל, הסטייק מוכן. קצת מלח. למפונקים בינינו נפרק את הסינטה ואת הפילה מהעצם. עכשיו אנחנו מפרקים את הפילה. נפרק את הסינטה. נפרוס לפרוסות לא דקות. נניח את הסינטה במקום שלה ואת הפילה במקום שלו. צ'ימיצ'ורי ליד. והנה הפורטראוס שלנו מוכן, בתיאבון.